Happy birthday, Yanush. Ellie. I cannot believe I'm not together with my 30-year-old baby daughter that I gave birth to 30 years ago. And even though we're not together, we're celebrating from far. We love you. We miss you. And we're going to celebrate the future birthdays together. Already the 31st. We're not going to wait for the 40th birthday. The 31st, we're celebrating together. And we wish you osher briot. Abba's always making promises. Osher briot, nachat. From your children and from Hanan and your extended family. Your extended family. And we love you so much. We miss you. Mwah. Love you. Happy birthday. Happy birthday at Me'ave Sim Yelush. Love you. Shmazal tov. Yom Huledet Sameach. Gil 30. Eza gil madim. Kama chagigot. Eza kef. Mamash ta'anug. בחרתי לברך אותך באחד המקומות הקדושים בארץ ישראל, ברשב"י. אני במירון, מאחורי ערי הצפון. אני אחרי תפילות מיוחדות. ואני רוצה לברך אותך בהרבה בריאות, קודם כל, בריאות טובה ואיתנה. בהרבה שמחה אמיתית שתלווה אותך תמיד. הרבה נחת בגידול הילדים. הרבה שלום בית שתמיד יהיה, זה חשוב. הרבה אהבה, קדושה, שתמיד יהיה לך הצלחה בכל אשר תפני. אני רוצה להגיד לך תודה רבה, שאתה אחות הכי מדהימה שהייתה לי 30 שנה. יותר טוב מזה אני לא יכולה לבקש. אני מודה להשם ידברך שנתן לי אותך, וברוך השם שהחברות בינינו והאהבה בינינו רק תגדל, ובאמת זה לא משנה כמה אנחנו רחוקות. את איתי תמיד כאן, תמיד, ואני חושבת עלייך, ואת ממש בלב שלי. אני אוהבת אותך המון, מתגעגעת אלייך המון. אני מאוד מקווה שביום הולדת הבא אני אזכה לחגוג איתך ממש ככה פנים אל פנים ולחבק אותך חיבוק ענק, לתת לך נשיקה גדולה. אבל אני שולחת עכשיו מפה, ואני ממש מתרגשת בשבילך. זה גיל מיוחד, בכל זאת. וברוך השם, השם זיכה אותך למתנה כל כך מיוחדת לכבוד גיל 30. פרי בטן. ואני שמחה ומתרגשת בשבילך, וברוך השם, השם, ככה רואים שהשם עושה הכל לטובה, ובאמת בזמן הנכון נתן לך. ובעזרת השם אני מברכת אותך, ובאמת בהיריון קל ובריא ושמח, ושבעזרת השם תזכי ללידה קלה, בריאה, בזמן, בידיים מלאות. ואני בטוחה שהילד או הילדה, לא משנה, יביא הרבה אור לבית. וברוך השם, אם תסתכלי אחורה ותראי ככה כמה עשית וכמה בנית, רק להודות לקדוש ברוך הוא באמת עם כל מה שהוא נתן לך, ואת פשוט לוקחת את כל המתנות שהקדוש ברוך הוא הביא לך ופשוט רק מוסיפה עליהם. אם זה החינוך שלך, את אימא מדהימה, אימא נהדרת, ברוך השם, והטוב לב שלך, ואת מעניקה בצורה בלתי רגילה, ורק, באמת רק להודות, ופשוט להסתכל על זה מהצד, אני כאילו, זה רק להתמוגג וללמוד ממך המון. וכמה שכן, אני אחותך הגדולה, אבל אני לומדת ממך המון, ואני מודה לך על זה. אני אוהבת אותך המון. אני מאוד מקווה שיום הולדת הבא אנחנו נוכל לחגוג ביחד. אבל גם עכשיו אני, את תמיד בלב שלי, תמיד אני במחשבות שלי, אני חושבת עלייך ועל הילדים המון, ואני מתגעגעת אליכם מאוד. וזהו, אני רק חיבוקים, רק נשיקות. תצאי לחגוג, תהני, גם עם עצמך, זה מאוד חשוב. ומחכה לראות אותך כמה שיותר מהר. אוהבת אותך. מזל טוב. יום הולדת שמח, יעלי. רצינו לאחל לך את כל הטוב שבעולם. מה את צוחקת? מוזר. אני רוצה לאחל את כל הטוב שבעולם. יעל, דבר יוהני. שיהיה לך רק בריאות ונחת. ונחת. ולידה קלה. ולידה קלה. ושמחה. ושמחה. וכל מקום שתבחרו. תבחרו. לאן שיוביל אתכם דרככם. דרככם. פשוט עניין בה. יהיה טוב, והצלחה. We love you so much. We love you. הם מתגעגעים בטירוף. יש לך אח יצור למקרה שלא ידעת. ידע, ידע.
ביי. יום הולדת שמח. יום הולדת היום, יום הולדת היום. יום הולדת ליום. יום הולדת ליעל זר לה יום הולדת ליעל יום הולדת אני חייבת את אריאל שהיא דודה מפנקת והיא אוהבת את כולם והיא פשוט, היא תמיד יש בה את מה שצריך ואפשר תמיד לדבר איתה על מה שצריך והיא מראה אכפתיות והרבה כאילו התחשבות והרבה טוב ואז ליאל, אני מאחלת לך הכי הרבה אושר בעולם, שתחזרי לארץ מהר מהר, כי אני מתה עלייך. ועוד הרבה שנים של נחת ואושר מהילדים שלך. Love you. אני אוהבת את ליאל שהיא מגניבה והיא חברמנית. מה אתה אוהב? אני רוצה לאחל לה המון המון מזל טוב ולהגיד לה שאת הדבר הכי טובה שיש בעולם. מזל טוב. מה את הכי אוהבת אצל דודה יאל שגרה באמריקה? מה את הכי אוהבת אצלה? לראות את ינתן. זה מה שאת הכי אוהבת? ואת רוצה לאחל הברכה להם הולדת? שתעלי לבית המקדש. שתעלי לבית המקדש? ברכה מאוד. שיהיה לבריא.